What's your favorite number? Mine's 69. איך היא מטרפת, איך היא משגעת, כולם נשרפים מהחום גוף שלה, מנענעת כמו משוגעת, עכשיו היא יודעת בומבוקלט אז אני טס, בוא נאמר בתי קוראת לי ברדלס, בפיצוץ אני תמיד אליה נכנס, אם היא מאחרת היא משלמת לי כנס, פלוס מכנס אז אני שם את הילד של אורנה בהשלכת הבד"ץ, לא עוצם את העיניים כי דפקנו כבר שנץ, מחכה להצעה של בי, הנה יש בס, משחזפת מהחום שלי, הנה